חלק מהפרשה של השבוע, פרשת נוח, חלק מהפרשה, אנחנו ניגע בנקודה קטנה מתוך הפרשה, נקודה שאולי באמת תאיר קצת את לבבות ישראל, למצב שאליו הגענו, שדוד המלך כבר כותב עליו, גדולי עולם כתבו עליו, בספר מיכה מובא הפסוק, אנחנו רואים את זה כבר בפרשת נוח, אנחנו רואים את זה כבר לפני, אבל ממש ממש רואים פה סיטואציה שבאמת באמת אומרים רבותינו, וככה כותב השלה הקדוש, צריכים לקחת מוסר לכל החיים מהפרשה הזו. בפרשת נוח יש חלק אחד קטן, ושם כתוב, ויקץ נוח מינו, וידע את אשר עשה לו בנו הקטן. אומרת התורה, נוח מתעורר מהשחר, נוח מתעורר מהיין, ואז מגלה מה עשה לו בנו הקטן. אומרת התורה, לא אדם זר, לא אדם רחוק, אלא האדם הכי קרוב אליו, הבן שלו. ועל זה אומר הנביא מיכה, אויבי איש אנשי ביתו. אם אתה רוצה לדעת מי האויב הכי גדול שלך, תזכור כל החיים שלך. האויב הכי גדול שלך זה האדם הכי קרוב אליך, הכי קרוב אליך בתוך הבית שלך. בתוך הבית שלך זה אפילו שגידלת. אומרים רבותינו, אם אתה רוצה לדעת מי הכי מסוכן לך בעולם, דע לך. זה האדם הכי קרוב אליך או הכי מסוכן לך. זה יכול להיות הבעל שלך, זה יכול להיות אשתך, זה יכול להיות אחיך שילשין עליך. למה? אויבי איש, אנשי ביתו. ולומדים את זה מהפרשה הזו של נוח. מי שהרס אותו, מי שלכלך עליו, מי שהלך והפיץ עליו דברים בזויים, מי שבסופו של דבר מהחום שלו, כשמו חם, עשה שם רע לאבא שלו, זה היה הבן שלו. אנשים צריכים לדעת, ואני מאמין, שהרבה אנשים שיושבים כאן ועברו חיים כבר יודעים, שאם יש אנשים שצריך להיזהר מהם הכי הרבה, זה אלה שאתה הכי קרוב אליהם, או עשית בשבילהם יותר מה שעשת לאחרים. כמו שאומר הבן איש חי, הקרובים שכחו, והרחוקים חיבקו. אם יש בעולם אנשים שהכי מסוכנים לבן אדם, זה האנשים הכי קרובים לאותו אדם. אני היום ניהלתי שיחה עם איזה גבר שהיה נשוי 24 שנה, ואחרי 24 שנות נישואים היא ביום אחד עשתה עליו פוסט והרסה לו את כל החיים. בעקבות זה פיתרו אותו מעבודה, בעקבות זה הילדים שלו הפכו לסונים אותו, בעקבות זה הבן אדם הזה, בגלל שלא הסתדרו בנישואים, אחרי 24 שנות חיים שהוא נתן לה, מהקרקע שלקח אותה, היא השאירה את הבן אדם הזה חסר הכל. לא ילדים, לא אישה, גם איזה אישה תרצה אותו אחרי שהיא כתבה עליו, שהוא היה מכה אותה עם חגורה. הבן אדם מתקשר בוכה ואומר לי, הרב בי נשבעתי, פעם אחת גוננתי על עצמי, מלבד זה בחיים לא נגעתי בה. אומרת התורה הקדושה, מי הרסה לו את החיים? זאת שהייתה חיה 24 שנה איתו, זאת שהוא לקח אותה וטייל איתה והאכיל אותה והשקע אותה ונתן לה ואהב אותה והרים אותה וגידל אותה, היא זו בסוף שקברה אותו. אומרת התורה, זה נוח. נוח היה אבא טוב, היה איש צדיק, תמים, קודש קודשים. היה נוח, נוח ונוח. נוח לקדוש ברוך הוא, נוח לבני אדם. ובסוף מי עשה לנוח לא להיות בנוח? הבן שלו הקטן, אומרת התורה. כמו שאומרת התורה, איך אומר דוד המלך בתהילים? אני בורח מפני אבשלום בני. מפני מי אני בורח? מפני אבשלום הבן שלי. זה מזמור בתהילים. מזמור שאומר דוד המלך בבורחו מפני אבשלום בנו. אומר דוד המלך, תראו ממי אני בורח. מהאויבים שלי זה מובן לי, הם אויבים שלי. מהזרים לי, אני מבין, זה הם זרים לי. אבל אני צריך לברוח מהבן שלי? אומר דוד המלך עליו השלום,
גם משלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי גדיל עליי עקב. אומר, אם יש מישהו שלמדתי להיזהר ממנו, זה אדם שהאכלתי אותו שהוא היה רעב. זה אדם שישבתי איתו וסעדתי איתו. אומרת התורה, דע לך, אני רוצה ללמד לך הפרשה הזו. אם אתה רוצה חיים בזהירות, אם אתה רוצה חיים עם זהירות, אם אתה רוצה חיים עם פחות בעיות ופחות צרות, פחות כאבים ופחות התאכזבויות, קח לך משפט אחד. אויבי איש, אנשי ביתו. יש איזה אחד מנובל בפייסבוק, העלה סרטון כנגד אבא שלו בתוכנית של אמנון לוי או אמנון חרטה. ושם המנופח הזה, זה צריך סיכה כמו בלון, שם אותו מנופח ילד מלכלך על אבא שלו. אומר, אבא שלי היכה, אבא שלי ביזה, אבא שלי שרף את אמא, אבא שלי גמר את אמא, אבא שלי היה רשע, אבא שלי רע. מסכן אבא שלו, העלה פוסט בפייסבוק. אמר, איך אתה לא מתבייש בגלל שאני ואמא לא הסתדרנו? בגלל שאני ואמא לא הלך לנו? אני היום אבא חולה סרטן, ואתה הולך מלכלך עליי בתוכניות? אומרת התורה, מי זה שילכלך עליך? זה מי שהיה הכי קרוב אליך. מי הכי מסוכן לך? מי שאוכל איתך בצלחת שלך ואומר לך, אח שלי. אומרת התורה, מי האויבים הכי גדולים של האדם? אנשי ביתו של האדם. אנחנו רואים את זה גם בדור שלנו. אנחנו רואים את זה היום גם בדור שלנו. מי יכול ללכלך על הרב? רק מי שהכי קרוב לרב. מי יכול ללכלך על האח? רק אח שלו. תראה את הזר מחבק אותו, תראה את הרחוק מנשק אותו, תראה את הרחוקים מתים עליו, תראה ממלכלך עליו אחים שלו שהם קנים בו. ואני ראיתי סדרה שתי חלקים על מקסימום, וכל הסדרה הזאת זה אויבי איש, אנשי ביתו. מי יגמר אותך? אח שלך. אתה תבוא לבית משפט, הוא יחייך לך, עוד יעשה לך חיוך, ואבא שלך יצפה ממך שתעשה יותר ממה שכבר עשית. זאת אומרת, מי גמר אותך? לא הרחוקים, לא הזרים, דם שלך. איך אמרו לי פעם, דם זה לא מים. אני רוצה להגיד לכם שיש דם מסוכן ממים, שיש אנשי דמים אלה בתוך ביתו מסוכנים ממים בחוץ. נוח היה איש צדיק, נפל. כולם נופלים בחיים. יש פה מישהו שלא נפל? יש פה מישהו שלא מעד? יש פה מישהו שלא שגה? היש צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא? אבל כשאדם נופל, הראשונים לעזוב אותו זה הקרובים אליו. במקום שהקרובים ירימו אותו, הקרובים יחבקו אותו, הקרובים ירימו את האדם הזה. יודעים, הוא מסכן, הוא נפל, יש לו תאוות כמו לכל אחד. אז הקרובים הם אלה הראשונים שבועטים בו, אומרת התורה. כמה צריך להיזהר בחיים מהקרובים אלינו ביותר, מאלה שעשינו למענם, אלה שהתאמצנו, שטרחנו, שפרסת לו סדין והבאת לו קרית ונתת לו חדר שישנת אתה בסלון על הרצפה. אומרת התורה, דווקא ממנו תיזהר.